רוצים ללמוד תחום טיפולי מהנה ומבוקש מאוד? הומוריקה, שיטת טיפול חדשנית המשלבת הומור ומוסיקה כטיפול בסטרס ובלקויות רגשיות ומוטוריות גם לבעלי צרכים מיוחדים. הרשמו לקורס במרכז להומוריקה במכללה בווינגייט בראשותו של הפרופסור קינן. הומוריקה, מצחיק כמה שזה רציני. לפרטים התקשרו כוכבית 5009. המכללה האקדמית בווינגייט משתפת פעולה באופן ייחודי עם המרכז הישראלי להומוריקה, ובהצלחה כבירה. אנחנו רואים את ההיענות של כל המשתלמים ואת האפקט שההומוריקה תורמת לאותם המשתלמים. אנחנו נכנסים אל הדמות על ידי זה שאנחנו מסתכלים אליה. אנחנו מבינים את מה שהיא אומרת לנו, אנחנו נכנסים למצב רוח הנכון, שמים את המסכה על עצמנו, וכל הגוף נכנס לתוך הרגש. אתה בודד, אתה פוחד? אני הייתי גננת הרבה שנים. חיפשתי משהו שאני אוכל לתת בכדי לקבל, לתת את הנשמה שלי, לעזור לילדים עם מוגבלויות, לאנשים בכלל. לי כמה טיפולים שילדה מסוימת לא התייחסה אליי, לא ראתה אותי. ואחרי כמה טיפולים היא פתאום הבינה שאני עושה רק שמח, שכיף לה איתי. והיא ממש ביקשה אותי. והיא מזיזה רק אצבע אחת. רק אצבע אחת. והיא בכל פעם שהייתה רואה אותי לאחר כמה טיפולים שהיא קודם בחנה אותי ובדקה אותי. אם אני איתה, אם אני בשבילה, היא הייתה מזיזה את האצבע ככה בכל פעם שהייתי מגיעה, וזה בשבילי הרגע הכי מרגש. אני ממש נהניתי מהקורס הזה, זה נתן לי המון וממש קיבלתי את כל מה שרציתי. זאת אומרת שאני היום מבינה על למה יש הומוריקה ולמה זה משפיע כל כך טוב על כולם.